כן, מה אתה אומר? אני הגעתי למסקנה שהכל אצלי, המחויב אצלי זה אהבה עצמית. אם אני אוהב את עצמי, אם אני לא אוהב את עצמי, והפקטורים שמשפיעים על זה. מה הכוונה אם אני אוהב את עצמי או לא? מה זאת אומרת? אם דברים מסוימים בחיים גורמים לי לאהוב את עצמי. אם אני אוהב את עצמי או לא? טוב, נניח, לא? שמתי לב שאני אובססיבי לדבר הזה. שאובססיבי למה? לאם אני אוהב את עצמי או לא, אם משהו גורם לי... שכאילו שמשהו משנה לך בחיים זה שאתה רוצה לאהוב את עצמך? כן. אוקיי. ואני שואל על זה שתי שאלות. אחד, למה אני אובססיבי לזה? אתה שואל למה אתה רוצה לאהוב את עצמך? למה אני חייב את זה? למה זה כזה קריטי? אוקיי. אל תדעי כך שכל דבר שמשפיע על זה, אני חייב לשנות אותו ככה שזה יצא, יוציא אותי טוב, או אני לא יכול לנסות. אוקיי, אוקיי. זו שאלה אחת, שאלה שנייה. שאלה שנייה זה, במה זה תלוי? כאילו, כלומר, למה הדברים... במה תלוי אם אתה אוהב את עצמך או לא? תראה, מה מציק לך בסוף? בסוף מציק לך שאתה רוצה לאהוב את עצמך ואתה לא אוהב את עצמך, זה נכון? כן. אתה לא אוהב את עצמך כמו שאתה רוצה, נכון? כן. זאת אומרת, אתה רוצה לאהוב את עצמך ואתה לא אוהב את עצמך. אתה אומר לעצמך, האם אני אוהב את עצמי? והתשובה היא לא כמו שאני רוצה. נכון. ואז אתה שואל את עצמך, למה? ואז אתה אומר, כי אין לי את זה ואת זה, אם יהיה לי את זה ואת זה, אני אוהב את עצמי, אבל אני לא אוהב את עצמי, נכון? אז הבעיה שאתה לא אוהב את עצמך. אתה אומר, המחויב שלי הוא שאני אוהב את עצמי, נכון? כן. עכשיו, אתה שאלת, שקודם כל את הבעיה הזאת איך אפשר לפתור ברמה הלוגית, או למצוא לך דרך שתאהב את עצמך, נכון? כן. או לגרום לך לא לרצות לאהוב את עצמך. נכון. יש עוד אופציה אתה מעלה בדעתך? יפה. עכשיו, אתה שאלת, למה אני רוצה לאהוב את עצמי? עכשיו, השאלה למה אני רוצה לאהוב את עצמי, אם אתה מניח שהיא תוביל אותך לתוך המקום שבו אתה תצליח לאהוב את עצמך? לא. או שהיא תוביל אותך לתוך המקום שבו לא תרצה לאהוב את עצמך. שאני לא רוצה. סבבה, אוקיי. אז אנחנו בעצם שואלים למה אני רוצה לאהוב את עצמי, כי אנחנו מניחים שמכאן אנחנו נגיע לכיוון של אני לא רוצה לאהוב את עצמי, נכון? יפה, עכשיו בוא נבין מה קורה פה. אתה אומר ככה, שלום, אני רוצה לאהוב את עצמי, יש לי רצון, נכון? ואנחנו רוצים ללכת לכיוון של אני לא רוצה לאהוב את עצמי, נכון? אתה שואל למה אני רוצה לאהוב את עצמי, אתה שואל מה הסיבה של זה, נכון? עכשיו, מה זה אומר מה הסיבה? זאת אומרת שאנחנו צריכים להביא לך איזה רצון אחר, משהו אחר שהוא כאילו יותר פנימי מלאהוב את עצמך, נכון? ואיזה תשובה בעצם יכולה להיות לשאלה הזאת? בעצם יכולה להיות תשובה שאומרת, אתה רוצה לאהוב את עצמך כי X, ואתה חושב למלא את X באמצעות אהבה עצמית. ואז איך אתה תיאורטית באמצעות הלמה אתה רוצה לאהוב את עצמך, איך אתה תיפטר מזה שאתה רוצה לאהוב את עצמך? כי אם תגיד, אוקיי, אני רוצה את X, אבל לא מחייב שאני אוהב את עצמי, נכון? נניח. אבל אז אתה נתקע עם X. אבל אולי ב-X יהיה תשובות שבלאהוב את עצמי אין לי. אולי את זה אני יכול לפתור את ה-X הזה. מה שאני חותר, זה שאם אתה מתכנן, שאתה רוצה, אתה אומר, אני רוצה להיפטר מזה שאני רוצה לאהוב את עצמי, נכון? כן. אז אולי במקום לשאול למה, תשאל משהו אחר, אני אסביר לך למה. כשאתה שואל למה, אתה מניח הנחת יסוד שהיא הפוך ממה שאתה רוצה להגיע. אתה אומר, אני רוצה להגיע בסוף לזה שאני לא רוצה לאהוב את עצמי, נכון? כשאתה שואל למה אני רוצה לאהוב את עצמי, אתה בעצם מניח שאתה רוצה לאהוב את עצמך. השאלה למה אני רוצה לאהוב את עצמי, הפירוש שלו הוא, אני רוצה לאהוב את עצמי, אני שואל מה הסיבה לכך. זאת אומרת, ודאי לי שאני רוצה לאהוב את עצמי. עכשיו אני רוצה לדעת מה הסיבה. זה קודם כל הפירוש של המילים למה אני רוצה לאהוב את עצמי. אבל אתה מניח הנחה, אתה כאילו כשאתה שואל 100 פעמים למה אני רוצה לאהוב את עצמי, למה, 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 אתה בעצם במובן מסוים מחזק אצל עצמך את המחשבה שאתה רוצה לאהוב את עצמך. ואתה הרי רוצה בסוף לא לרצות לאהוב את עצמך. הבנת מה אמרתי? אני לא מבין למה זה נכון אבל. למה נכון מה? למה אתה מדבר איתי ב... שאני מחזק את המחשבה שאני רוצה לאהוב את עצמי.
אז הסברת שוב. כי אני מניח שהיא נכונה. כי אני מניח שזה ככה. אתה חווה תופעה. התופעה היא שאתה רוצה לאהוב את עצמך. ואתה אומר לעצמך, אם אני לא נגיד משיג את הבחורה, אני לא אוהב את עצמי, מסקנה רע לי. עכשיו, אנחנו יכולים או לגרום לך לאהוב את עצמך, באמצעות זה שתשיג את הבחורה. או לגרום לך לאהוב את עצמך, באמצעות זה שתבין שזה לא משנה אם תשיג את הבחורה או לא. נגיד לך, תראה, אתה אוהב את עצמך בזכות זה שיש לך משקפיים, נגיד. אולי זה גם דרך, שזה נקרא בשניהם שינינו את המציאות. אפשרות נוספת זה בוא ננסה לבטל את זה שאתה רוצה לאהוב את עצמך, שתגיד אני לא רוצה לאהוב את עצמי, נכון? זאת אומרת, אנחנו רוצים שבמקום שתחשוב אני רוצה לאהוב את עצמי, לא יהיה אני רוצה לאהוב את עצמי. עד כאן זה נכון? האם אתה מבין שהשאלה, אני רוצה לאהוב את עצמי, למה אני רוצה לאהוב את עצמי, היא מכילה בתוכה את ההנחת יסוד שאתה רוצה לאהוב את עצמך. אתה מבין? כן, ברור. אז אני אומר שוב, כשאתה שואל למה אני רוצה לאהוב את עצמי, למה אני רוצה לאהוב את עצמי, אתה מחזק אצל עצמך את המחשבה שאתה רוצה לאהוב את עצמך. ברור. רגע, זה הבנת עד כאן? כן. אז אולי יש אלטרנטיבה יותר טובה. תשאל האם אני רוצה לאהוב את עצמי, או משהו אחר. האם אני בטוח שאני רוצה לאהוב את עצמי? אנחנו רוצים להגיע ל... אני לא רוצה לאהוב את עצמי, נכון? יש אני רוצה לאהוב את עצמי, יש אני לא רוצה לאהוב את עצמי, זה נכון? יש לי רצון לאהוב את עצמי, אין לי רצון לאהוב את עצמי. אז מה השאלה ביניהם? האם יש לי רצון לאהוב את עצמי? אולי אין לי רצון לאהוב את עצמי, זה נכון? אנחנו רוצים לעבור מ- אני רוצה לאהוב את עצמי ל- אני לא רוצה לאהוב את עצמי. אז בעצם השאלה היא האם יש לי רצון לאהוב את עצמי או אין לי רצון לאהוב את עצמי. אז השאלה המתאימה שיכולה להעביר אותך מפה לפה היא האם. האם יש לי רצון לאהוב את עצמי או אולי אין לי רצון לאהוב את עצמי. כשאתה שואל למה, מה אתה בעצם אומר? אתה אומר, אני בטוח שאני רוצה לאהוב את עצמי, רק אני לא יודע למה. כאילו תסביר לי למה. אבל אתה לא מחזק או לא פותח את הפתח לכיוון של אני לא רוצה לאהוב את עצמי. אתה מה אתה אמרתי? הבנתי מה אתה חושב על זה או מה הבנת? אני יכול להסביר מה הבנתי. מה הבנת? שברגע שאני שואל את השאלה למה, אני כבר מניח שזה כהנחת יסוד שאני רוצה לאהוב את עצמי, ואז יש אלטרנטיבה שזה לשאול האם אני רוצה לאהוב את עצמי, ואז יש שם, אני פותח פתח לאפשרות לדברים אחרים. אם נגיד היית שואל למה אני חושב שאני רוצה לאהוב את עצמי, זה היה יותר צודק. למה אני חושב שאני רוצה לאהוב את עצמי? אולי אני לא רוצה לאהוב את עצמי, זה סבבה. אתה לא שאלת למה אני חושב שאני רוצה לאהוב את עצמי. שאלת למה אני רוצה לאהוב את עצמי? כאילו, זה שאני רוצה לאהוב את עצמי זה עובדה, אין פה בכלל מה לדון. כן, אוקיי. מסכים איתי? זה אני, כן. אז מה אתה שואל? אז למה אני חושב שאני רוצה לאהוב את עצמי? יפה, עכשיו תתרכז. אתה שואל למה אני חושב שאני רוצה לאהוב את עצמי, נכון? אז איך נדע, איך נדע למה אתה חושב שאתה רוצה לאהוב את עצמך? מה נשאל? מה צריך לשאול? למה אני לובש סוודר, נגיד, איך נדע מה התשובה לשאלה הזאת, מה נשאל? נשאל, מה זה אומר לובש סוודר? מישהו אומר לך, למה אני ככה וככה? מה זאת אומרת, אני רוצה לאהוב את עצמי? אני טוען, שהשאלה היותר נכונה, כדי לצאת מהלופ הזה, היא לא למה אני רוצה לאהוב את עצמי, ולא למה אני חושב שאני רוצה לאהוב את עצמי, ולא האם אני רוצה לאהוב את עצמי. השאלה היותר נכונה היא, מה הכוונה אני רוצה לאהוב את עצמי? מה זה אומר? מה זה אומר אני רוצה לאהוב את עצמי? לפני למה, למה זה כמו להגיד ברור לי מה זה, יש אותי, יש את הרצון שלי, יש את הצורה של הרצון, אני רוצה לאהוב את עצמי, זה ברור לי. ברור לי גם שיש סיבתיות, עכשיו רק נשאר לשאול למה אני חושב שזה מסובך. עכשיו אני רוצה לאהוב את עצמי, יש לי בעיה עם זה שאני רוצה לאהוב את עצמי. מה זה אומר אני רוצה לאהוב את עצמי? מה זה אומר? מבין אותי? מה מבין? מבין שהשאלה היותר נכונה היא לשאול מה זה אומר לאהוב את עצמי. האם ברור לך ב-100% מה פירוש המילים אני רוצה לאהוב את עצמי? אתה סגור על הדבר הזה? לא. אז בוא ננסה להבין מה זה אומר. אני גם שאלתי את עצמי את זה. אז למה אני שואל למה אם אתה עוד לא יודע מה זה? כאילו מה ההיגיון בזה? בניסיון לברר את השאלה אני... ניסיתי לשאול מה זה אומר לאהוב את עצמי. אני אומר, הגיוני, קודם תשאל מה זה,
אחר כך נתקדם ללמה זה, או איך זה, או מי זה, או האם זה, לא יודע. קודם כל, מה זה בכלל? אנחנו נבין מה זה. אנחנו נשאל האם זה כן, האם זה לא, למה זה, מה זה חתול. אחר כך, האם יש חתול, למה יש חתול, זה אחר כך, קודם נבין מה זה חתול. כשאתה אומר, אני רוצה לאהוב את עצמי, מה הכוונה? זה הבנתם? אני הבנתי, זה נשמע לי הגיוני, רק אני לא הבנתי מה הסיבה שאתה אומר. שמעתי שאמרת שאתה מניח א' ב' ג' וכאילו זה ברור לך, ואם זה, אתה מניח שאתה יש אתה, שאלה, יש רוצה... הוא שואל שאלה שיש בה המון הנחות יסוד שלא בטוח שהן נכונות. עכשיו, אם הוא עוד לא מבין את המושג, מה הוא שואל עליו? זהו, זה מוכיח למה הוא צריך לעשות את זה, זה מסביר. האם יש בחדר חתול, אתה יכול לתת לי תשובה? כן. למה? כי אתה יודע מה זה חתול, נכון? אם הייתי אומר לך, האם יש בחדר משהו אחר, יכולת לתת לי, שאתה לא יודע מה, יכולת לתת לי תשובה? לא. כדוגמה? הייתי מוצא לך מילה בסינית. האם יש בחדר? לא, משהו. אתה יכול, יש את זה בחדר? לא יודע. אוקיי, למה יש את זה בחדר? אתה יכול לתת לי תשובה? ברור שלא. אתה לא יודע אפילו מה זה, איך אתה הולך לתת לי תשובה למה זה, או האם זה, אתה לא יודע מה זה. תסביר לי מה זה, אבל נתקדם, ולמה זה, איך זה, מדוע, אבל לא הבנתי מה זה בכלל. אני אומר שהוא, אומר, אני רוצה לאהוב את עצמי. הוא לא בטוח בדיוק מה זה אומר, והוא כבר שואל, רגע, אני רוצה, אני לא רוצה, אני כן רוצה, למה אני רוצה, רגע, מה זה אומר בכלל? אתה אני רוצה לאהוב את עצמי, תהפוך לה, אני רוצה להרגיש טוב, תהפוך לה, אני לא רוצה להיות לבד, תהפוך למה שבא לך, זה לא משנה, אותו דבר, אני תופס, כן. אז מה זה אומר אני רוצה לאהוב את עצמי? אז מההתחלה, יש לך בעיה כלשהי בחיים? אמרת, יש לי בעיה, נכון? שנייה, תראה, שאני, איך הגעתי לאהוב את עצמי? המוח שלי הביא לי את התשובה הזאת, כששאלתי את עצמי למה משהו אחר. מה, אני זורם איתך, אתה אמרת למה רע לי, כי אני רוצה לאהוב את עצמי ואני לא אוהב את עצמי, נכון? אז מה זה אומר? אני רוצה לאהוב את עצמי, לא יודע, למה רע לי? כי אין לי מה, ואני רוצה, מה זה אומר? לא יודע, מה תסביר לי מה זה אומר? לא הבנתי מה אמרת בכלל. מה אתה אומר לעצמך? מה הכוונה? אני רוצה לאהוב את עצמי. זה איך שאני קורא לתחושה הזאת. אני לא יודע להסביר מה היא. כאילו, להגיד לך זה... בוא תנסה בכל זאת להגיד מה הכוונה בנראה. אני רוצה לאהוב את עצמי. אני, מי זה אני? זה, נכון? כן. רוצה תחושה של רצון. מעדיף שהמציאות תהיה מסוימת. מה זה אומר לאהוב את עצמי? מה הכוונה? זה לא שאני מרוצה מעצמי. מה? אני לא יודע אם אספתי פה מידע, כאילו... לא, בוא נדייק. מה יותר אמת? כאשר אתה מרוצה מעצמך, אתה אוהב את עצמך, או כאשר אתה אוהב את עצמך, אתה מרוצה מעצמך? מה יותר אמת לדעתך? או שזה אותו דבר, מה שבא לך? אני מרוצה מעצמי, ואני אוהב את עצמי. מה יותר פנימי? כאילו אתה דבר בעצמי. אז אל תגיד לי, את עובר לדבר בדיוק, תגיד לי משהו, מה זה אומר לאהוב את עצמי? לא נראה לי שאני מוסיף מידע, כי זה נראה לי אותו דבר. מה זה אומר לאהוב את עצמי? מה זה אומר בכלל? אבל אני לא, אין לי יותר מילים יותר בסיסיות לתאר את זה, אני מרגיש. אבל יש, בוא נסביר איך, אתה לוקח אני. אני רוצה לאהוב את עצמי. אם אני אומר לך, תסביר מה זה אומר, אתה צריך לפרט או מה זה אני, או מה זה רוצה, או לאהוב, או את עצמי. מה שבא לך, את עצמי, 5 מילים. תפרט אחת מהמילים האלה. כשאומרים לך תסביר, אני צריך לקחת את המילים של השאלה ולנסות להרחיב אותן. או שתסביר יותר טוב מה זה אני, או שתסביר יותר טוב מה זה רוצה. מה זאת אומרת אני רוצה לאהוב את עצמי? ילד קטן אומר לך אני רוצה לדפדף את עצמי. מה זה אומר? לא יודע מה זה אומר, צריך להסביר מה הכוונה, נכון? יכול לנסות, כל מיני דברים. רגע, אתה מסכים איתי אבל? כן. נגיד שמישהו אומר לך, אני רוצה לגגל את עצמי. מה הכוונה לגגל? לגגל? כן. לכתוב את השם שלך בגוגל? לחפש את עצמך בגוגל, נכון? יפה. נגיד מישהו אומר לך, אני רוצה להעסיק את עצמי, אז אתה יכול להסביר מה זה להעסיק. אני רוצה לקרר את עצמי. אתה יכול להסביר מה זה לקרר. נכון? אני רוצה להסביע את עצמי. להסביר מה זה להסביע. אני רוצה לאהוב את עצמי. מה הכוונה לאהוב את עצמי? להעסיק את עצמי, אנחנו יודעים מה זה. יש הסבר למה זה אומר, נכון? אני מניח. אני רוצה לרפא את עצמי, אתה יודע מה זה אומר? נגיד שמשמר אני רוצה לרפא את עצמי, אני אגיד לו מה הכוונה? אז הוא הסביר, תקשיב, יש דבר כזה בריא, חולה, אני כרגע חולה, יש הסבר, הסבר. מה זה אומר אני רוצה לאהוב את עצמי, מה זה אומר? נראה לי, אולי, שזה לחשוב מחשבות טובות על עצמי.
אני רוצה לחשוב מחשבות טובות על עצמי. מה הכוונה? מה זה אומר לאהוב? מה זה אומר לאהוב? נגיד, לאהוב משהו. אתה אוהב, נגיד... גלידה. את... גלידה, אוקיי. אתה רוצה לאהוב את עצמך? מה זה לא לאהוב? מה נגיד אוהב גלידה? אתה רוצה לאהוב את עצמך כמו שאתה אוהב גלידה? כן. כי גלידה אתה לא אוהב אותו רוב הזמן, נכון? לא חשוב, אבל באמת שאני אוהב, אז כן. כן, אבל אולי זה סוג אהבה אחר, כי גלידה היא ממלא לך איזו פונקציה, ברגע שהיא ממלאת את הפונקציה אתה לא רוצה יותר את הגלידה, נכון? נכון. אז אתה כאילו רוצה לאהוב את עצמך, אז יש דברים שאתה אוהב בעצמך, לא? כאילו אין שום דבר שאתה אוהב את עצמך? כן, אז אתה אוהב את עצמך. אתה רוצה כאילו בכל הדברים לאהוב את עצמך? כן. אה? כן. אז תגיד, אני רוצה לאהוב את עצמי בכל תמיד, ב-100% מהזמן. אז מה הכוונה לאהוב? בוא ננסה לה... אוקיי, אז המילת המפתח שלנו פה לאהוב, נכון? כן. יש לאהוב, את מי לאהוב? את עצמי. מה הכוונה לאהוב? מה זה אומר לאהוב? מה זה אומר? שאני חושב שאני טוב. אוקיי, זו תשובה לשאלה, מה זה אומר לאהוב או מה גורם לך לאהוב? בוא תיתן דוגמה אחרת, אני אוהב את ה... האם אנחנו מסכימים שאם מישהו יגיד אני רוצה להעסיק את עצמי, הוא יצטרך להסביר מה זה להעסיק, נכון? זאת המילה, נכון? אני רוצה להלביש את עצמי, אני רוצה למשהו, בסוף מסביר את המה, את הפועל, נכון? אז אני רוצה לאהוב את מי? את עצמי. אז בוא תסביר מה זה אומר לאהוב. רק תסביר מה זה אומר את עצמי. מה זה שאני אוהב נגיד משהו אחר? אני חושב שהדבר ממלא את רצוני. תן דוגמה לדוגמה. דוגמה, אני אוהב את הקטנוע שלי. אז אני אוהב את הקטנוע שלי, אוקיי. ממלא לי חסרונות. זאת אומרת שיש לך רצונות, שאת אומר, באמצעות שימוש בקטנוע, הרצונות מתמלאים, ואז אני חש רגש מסוים כלפי הקטנוע. כן, נכון. אז אתה בעצם רוצה שהעצמי שלך ימלא לך חסרונות? כאילו זה מה שאתה אומר? אתה אומר, יש לי חסרונות, והעצמי שלי לא ממלא לי אותם. זה מה שאתה אומר כאילו? יכול להיות. מה? יכול להיות שזה... מה יכול להיות? שיש לי חסרונות שאני רוצה למלא, וש... אני מרגיש שהעצמי שלי לא ממלא אותם כמו שהייתי רוצה, או ש... מה לדוגמה? לא, צריך להבין, נכון? צריך להבין מה זה אומר. מה זה אומר לאהוב את עצמך? מה זה אומר בכלל? נראה לי שזה מהותית, אבל כן, נראה לי שזה העניין. שמה? שהאני שלי ממלא לי רצונות. שיש לי כוחות. אם הייתי אלוהים נגיד, הייתי יכול למלא את כל החסרונות שלי, נראה לי הייתי אוהב את עצמי. כאילו... זאת אומרת, יש אני... אני לא אוהב את עצמי, נגיד. אני רוצה לאהוב את עצמי. זאת אומרת, יש אני, שהוא יש לו רצונות, לאני עצמו יש רצונות, נכון? כן. ויש לו גם יכולות למלא את הרצונות האלה, או לפעמים הוא מלא אותם, לפעמים לא, אני לא יודע. כי לפעמים הרצונות האלה מתמלאים, לפעמים לא. ואז האני עצמו, כאילו כשהוא מתייחס לעצמו, הוא אומר, האם האני שלי ממלא לעצמי את הרצונות של עצמי? משהו כזה? משהו כזה, נראה לי... אתה הבנת אבל? כן, נראה לי שניים נפרדים אבל. אתה אבל הבנת? יש אותי, יש את הרצון שלי, יש את האופנוע שלי. אני פה. הרצון שלי הוא להגיע מפה לשם. האופנוע עוזר לי להגיע מפה לשם. אז אני אוהב את האופנוע, כי הוא ממלא לי את הרצון שלי. כן. שפה זה שונה, יש אותי, יש את הרצון שלי, ושאם אני ממלא לעצמי את הרצון שלי, אז אם אני ממלא לעצמי את הרצון שלי, אני אוהב את עצמי, ואם לא, לא, משהו כזה? כן. אז תסביר את זה, מה כן? יש אותי ויש לי רצונות, ואז אם אני ממלא לעצמי את הרצונות של עצמי, אז אני חווה אהבה כלפי עצמי. אבל אתה מבין שזה קצת שונה מאובייקט אחר, כאילו, נכון? אבל זה לא באמת שונה. לא. תראה, כי אתה אומר כרגע יש אני רוצה להגיע ממקום למקום, זה רצון שלי, זה לא קשור לאופנוע. האופנוע
עוזר לי להגיע בכל המקום. זה גם, הוא לא היה חייב לעזור לי, יכול לעזור לך. אבל זה שניים לא קשורים, אני ואותו אחד שרוצה ואותו אחד ש... פה אז אתה כאילו ממציא לעצמך משהו, אתה כאילו אומר, אני ממציא לעצמי שיש לי איזה רצון, ואז... כאילו הרצון הוא מחויב בפני עצמו, כאילו יש לי איזה רצון. תראה, בוא נסתכל עוד פעם, אתה רוצה להגיע ממקום למקום, אוקיי? ואז אתה מגיע ממקום למקום, ואתה אומר לעצמך, בזכות מי הגעתי למקום למקום? בזכות האופנוע. ואז אתה אוהב את האופנוע, כי אתה אומר, אלמלא האופנוע לא הייתי מגיע למקום למקום, נכון? האופנוע לא לקח אותך למקום למקום, הוא בא לקח אותך. הוא לקח אותך האופנוע. מעצמו בא לקח אותך, לא. בבית מסוים, מה זאת אומרת? בבית מסוים הוא לקח אותי. תראה, עובדתית רצית להגיע ממקום למקום, זו עובדה. בזכותו הגעתי. עובדתית רצית להיות שם, זה נכון? ישבת בבית, אמרת אני רוצה להיות שם, עד כאן זה נכון? כן. יפה. לאחר מכן, היה רצף אירועים, שבו היה תהליך מסוים שהגעת מכאן לשם. בתהליך הזה היה מעורב באופנוע. אתה חושב שאם לא היה אופנוע מעורב בתמונה, לא היית מגיע מכאן לשם. אז אתה אומר, במי תלוי שאני אגיע מכאן לשם? באופנוע, אז אני אוהב אותו. נכון? אתה מבין את זה? לא, ברור, אדוני. ברור. מה ברור? אחר כך אנחנו נלביש את זה עליך, אז נראה אם זה ברור, ברור. שאני אוהב את האובייקט, שממלא לי את הרצון. לא, זה לא מה שאני אמרתי. ממש לא. כן, יש אובייקט, קוראים לו אופנה במקרה הזה, ויש לי רצון. זה לא מה שאני אמרתי, תתרכז. בוא נצמד, יש פה עובדות ופירושים. בסדר? עובדות ופירושים. עובדה שהיית בבית, זה עובדה. נכון? אתה לפחות חושב שהיית בבית, זה עובדה, נכון? נכון. גם זכור לך שכשהיית בבית רצית להיות שם, נכון? כן. זכור לך שלאחר שרצית להיות שם, קרו דברים מסוימים. נכון? שקרה משהו, היו אירועים מסוימים שקרו, שהגעת לשם. כן. בסופם הגעת לשם, נכון? חשבתי שזה בזכותו. שנייה. בסיפור, שגם בזיכרון שלך, היה גם מעורב אופנוע בסיפור, נכון? ועכשיו אתה אומר לעצמך שאתה חושב שאם האופנוע לא היה שם ליד הבית שלך חונה, לא יודע, אם לא היה אופנוע זה לא היה קורה. כן. אני הגעתי לשם בזכות האופנוע, אז אני אוהב את האופנוע, נכון? אבל זה פירושים, אתה מבין שיש פה פירושים. אולי בכלל לא רצית להיות שם, אולי יכולת להגיע לשם בלי קשר לאופנוע, לא, זה חשוב להבין את זה, אנחנו מנסים לפתור, תראה. אם אנחנו חיים את החיים ואין לנו תלונות, אני רוצה שתבין משהו. אם אתה חי את החיים והכל סבבה לך, אתה לא צריך לחקור כלום. אבל ברגע שעכשיו יש לך בעיה, אתה צריך לדעת בדיוק מה קרה, לא בערך, צריך להבין בדיוק. מה, לא, אתה מבין אותי? זה חשוב, כל פרט פה חשוב. אם עכשיו אתה הולך ברחוב, אין בעיה. אם באים אומרים לך, עכשיו מאסר עולם. אז חשוב, אבל חשוב לבדוק בדיוק מה היה, איזה נעליים ראית, מה היו השרוכים, איפה זה, לבדוק הכל לפרטי פרטים. אז אני רק רוצה שתבין, קודם כל, איך נוצרת האהבה שלך כלפי האופנוע בכלל. שתבין, מה יש בראש? אתה רוצה מה עוד פעם, בוא נחזור. אתה רוצה... אבל זה לא מדויק להגיד שאני חווה שהאופנוע ממלא לי את הרצון? מה זה אומר ממלא לי את הרצון? לא, השאלה הבאה תהיה מה זה אומר ממלא לי את הרצון. תראה, אני מנסה להיכנס לתוך... אחר כך להלביש את זה עליך, מה זה אומר ממלא לי את הרצון? מה זה אומר ממלא לי את הרצון? הוא בא ומילא לך את הרצון, אמר שלום אדוני, מה אתה רוצה, אני מילא לך את הרצון? וזה אומר מילא לך את הרצון. הוא מילא לך את הרצון, הוא בא, אמר שלום, כמו אלוהים ברא את העולם. אלוהים בא, אמר בוקר טוב, אני רוצה לברוא את העולם, מכוחו מיוזמתו, נכון? אבל לא אמרתי שהוא מילא לי את הרצון, אמרתי שאני חווה שהוא מילא לי את הרצון. הוא מילא לי את הרצון, הוא מילא, מי זה הוא? הוא, מה הוא עשה? אני הבאתי אותו, איך הוא מילא לי את הרצון? מה הוא עשה בדיוק? אתה צריך לראות מה האמת, כי תכף אתה נאשם, אתה אופנוע. אתה מבין? צריך לראות מה בדיוק קורה במוח שלך. אבל אני לא... מה זה אני הבאתי אותו? אני מנסה עכשיו לתאר תהליך של אני אוהב את האופנוע. והבאת? כן. אני מנסה לנתח מה זה אומר אני אוהב את האופנוע. אבל למה זה לא נכון שהוא מילא לי את הרצון? קודם כל מי זה הוא? זה חפץ, אנחנו עושים לו האנשה, הוא מילא לי את הרצון? יכול להגיד, אני ממלא את רצוני באמצעותו. או כשהוא היה בתמונה, הרצון שלי, הרגשתי שהוא מלא. מה זה הוא? מי הוא? ואיך הוא מילא לך? הרצון שלי התמלא לך בזכותו. בזכותו? אם הוא לא קם בעולם, הרצון שלך לא היה מתמלא? הרצון
הרצון הזה לא היה מתמלא. כן? מה זה בזכותו? אין בעיה, אבל זה אומר שזה אותם הפירוש בזכותו? בסיבתו. הוא הסיבה, הוא סיבת הדבר, הוא הסיבה שרצונך יתמלא? הוא הסיבה, הוא מכוחו, הוא יזם את המילוי. הוא פקטור במילוי. לא מעניין אותי, אבל זה לא בגללו, זה לא בזכותו. זה גם בזכותו. כבר נגיד, השתמשתי בו למלא את רצוני. זה גם בזכותו. מה זה אומר בזכותו בכלל? קודם כל, מה זה אומר בזכותו? קודם כל, בוא נסביר מה זה בזכותו. בזכותו פירושו בסיבתו במובן החיובי, נכון? זה נקרא בזכותו. בזכותו פירושו בסיבתו במובן החיובי. כן. יש בגללו, יש בסיבתו, יש באשמתו, נכון? כן. יש בגללו, שאם זה טוב זה בזכותו, אם זה רע זה באשמתו, נכון? כן. אז מה זה בזכותו בסיבתו? הוא הסיבה שרצונך יתמלא? הוא חלק מהסיבות. הוא חלק מהסיבות. הוא סיבה? הוא מסובב, מה זאת אומרת הוא סיבה? הוא מסובב, אתה יודע מה זה מסובב? גורם. הוא המסובב של האירוע? הוא גרם? הוא, יש לו כוח עצמי? יש לו כוח מסוים. באמת? הוא חפץ דומם, איך יש לו כוח? הטכנולוגיה הזאת בזכות... אני לא יודע, זה לא בזכותו, אני לא יודע, הוא חפץ דומם, הוא לא, הוא אין לו שום קשר לנושא אדוני, הוא לא חשב, הוא לא, הוא לא תכנן ככה את הראשה, ושים אותו פשוט הרחק. לא יודע, הבעיה שלך זה שהוא דומם? כי אם הייתי מדבר על בן אדם אז היה שונה? אין לי מושג, אני לא יודע, תכף נגיע אליך. אם נהג אוטובוס לקח אותי למקום שהייתי צריך לזה. כן, אתה אומר, הוא רצה ובא ולקח ושם, אולי זה שונה, לא יודע. אז בזכות הנהג. מה? אז בזכות הנהג. זה כאן היה נכון לומר, אתה נהג מילה את רצוני? לא, בוא ננתח את זה מההתחלה. אתה רוצה שנחזור אליך? נלביש את זה עליך? מה נלביש עליך? אז מה זה אומר אני אוהב את עצמי? אין בעיה, בסדר. אוקיי, מה זה אומר אני אוהב את עצמי? בוא נחזור לזה. אני רוצה לאהוב את עצמי. מה זה אומר אני אוהב את עצמי? מה זה אומר אני לא אוהב את עצמי? עכשיו בוא נלביש את זה על העצמי. מה זה העצמי? מה זה הרצון? בוא נלביש את זה על זה. אוקיי. אתה מסכים איתי שיותר קל, אולי, להלביש את זה על משהו חיצוני? כי עכשיו זה אני על עצמי, מי זה עצמי, מי זה אני, כאילו זה טיפה שונה קצת. כן, זה טיפה מבלבל, אבל אני חושב שזה עוד אותו דבר בסוף. שמה? שאני ממלא לעצמי רצונו, וגם פה אני חושב שאני מפריד בין האני שרוצה לאני שממלא. מה זאת אומרת אני ממלא לעצמי רצונות? יש אני רוצה, תסתכל, אני יושב בבית ורוצה להיות שם. נכון. בוא נלך פה, אני רוצה משהו. רוצה לאכול נגיד, נכון? עכשיו, מה זה אומר אני ממלא על עצמי את הרצונות? מה הכוונה? זה אומר שאני חושב שבזכותי הרצון מתמלא. קורים דברים שאני רוצה. רגע, לפני בזכותי, קודם כל הרצון יתמלא, הרצון לא יתמלא. לפני שזה בזכותי, בזכותי זה כבר סיבתיות. אם הרצון יתמלא. בזכותי, אני רק מסביר שאתה מתאר את התהליך, אתה אומר בזכותי, אתה כבר אומר... כבר אתה מכניס סיבתיות לאירוע. אוקיי. אבל אתה אמרתי עכשיו, אתה אומר, זה קרה בגלל לי, אוקיי? אני לא יודע, תגיד, היה לי רצון, הרצון שלי התמלא, זה קרה מסיבה מסוימת, הסיבה... היה לי רצון. כן. נניח שהרצון התמלא, ואז אני חושב שזה בזכותי. בוא ננסה להבין את זה. בוא ננסה לתת דוגמה לדוגמה. או תיתן דוגמה לאני אוהב את עצמי, או לדוגמה לאני לא אוהב את עצמי, מה שבא לך. אמרת, רע לי, כי אני לא אוהב את עצמי, אני רוצה לאהוב את עצמי. בוא תיתן דוגמה, מה זה אומר אני אוהב את עצמי? אני לא מה זה חיסרון, תן דוגמה. נניח אני רוצה שהבחורה תרצה אותי. שלום, נעים מאוד, אני רואה בחורה, ואני רוצה שהיא תרצה אותי, שהיא תגיד, אני רוצה אותך. בוא נגדיר את זה. ואז זה קורה. אז הבחורה אמרה, אני רוצה אותך. עד כאן זה אמת? כן. נסה לבוא. ואז אני חושב שבזכותי אני גרמתי לזה. מה זה אומר בזכותי? מה הכוונה? אוקיי, אתה ישבת, היית בחורה, אמרת שלום, אני רוצה שהיא, שהישות הזאת שנמצאת פה, תעמוד מולי ותגיד אני רוצה אותך. נכון? וזה קרה. קרה שהיא אמרה, אני רוצה אותך.
אוקיי. ובדרך קרו דברים. עכשיו, מה זה אומר, אני, מה זה אומר בגללי, בזכותי, מה זה אומר? מה הכוונה? אתה מבין מה אנחנו מדברים? כן, מה זה אומר? בוא ניקח דוגמה אחרת. מה שבא לך? פה יש כל מיני דברים בלבלים. משתנים מדי? אה? הלאה, נו, דוגמה אחרת. אני אוהב את עצמי, תן דוגמה. או שתיתן לי דוגמה מה אני אוהב את עצמי, או דוגמה על אני אוהב משהו אחר, מה שבא לך. בוא נבין מה זה אני אוהב, סבבה? אמרנו, אני רוצה לאהוב את עצמי, אני רוצה להסביע את עצמי. אז מסבירים מה זה להסביע, ואחר כך להסביע, יש מה זה להסביע, ויש מה זה להסביע את עצמי. אז בוא נסביר מה זה לאהוב, מה זה לאהוב את עצמי. אני מנסה למצוא איזה דוגמה, נניח הצלחתי באיזה משהו, באיזה משימה. נגיד דוגמה כזאת. אתה תיתן דוגמה. נגיד הצלחתי לנגן איזה יצירה מסובכת. כבר שקר וכזב, אבל תמשיך. משהו מסובכת? כן. יצירה מסוימת, הצלחתי לנגן. גם זה לא כולל, ותגיד ניגנתי, למד הצלחתי, זה גם פירוש. ניסיתי, היה לי רצון. זה טוב, תתאר את העובדות, כי מסובכת זה פירוש, הצלחתי זה גם פירוש. היה לי רצון. היה לי, בוא תתאר, שלום, השעה הייתה 2 בצהריים, היה לי רצון. כן. מה רצית שיקרה? נגיד לנגן איזה משהו. רציתי לנגן משהו מסוים, מה זה אומר רציתי לנגן משהו מסוים? לא משנה, רצית לנגן משהו מסוים, סלולה. לא, אתה צריך להבין מה זה אומר בכלל, אני רוצה לנגן משהו מסוים. זה אומר שאתה רצית שהגוף שלך יעשה ככה, והאוזניים האלה ישמעו צליל מסוים, והעיניים האלה יראו שהגוף עשה ככה. זה מה שרצית? כן. אז תסביר. תסביר מה זה אומר, רציתי לנגן משהו מסוים. מה הכוונה בכלל? מה רצית בכלל שיקרה? להסביר מה זה לנגן, לא משנה, אני תמשיך. טוב. רציתי לנגן משהו מסוים. כן. ובהתחלה לא יכולתי, לא היה לי את זה. בשלוף? לא יכולתי לנגן את זה? לא יכולתי לנגן את זה? כן, זה אומר ש... מה זאת אומרת לא יכולתי לנגן את זה? מה הכוונה? ישבת, הנה, אתה יושב, אני לא יכול לנגן את זה. מה הכוונה אני לא יכול לנגן את זה? אני לא יודע איך. מה הכוונה? שפה חסר ידע? מה זאת אומרת? אתה לא יכול פיזית? מה הכוונה? לא יכול. מה זאת אומרת? אני לא יודע איך. חסרה לי המיומנות, נגיד. חסרה לי המיומנות, מה זאת אומרת? תראו, למה זה חשוב? למה זה חשוב? אנחנו תכף הולכים לזקוף לזכותו. הוא אומר, אני לא אוהב את עצמי, נכון? עכשיו, ההפך של זה, זה אני אוהב את עצמי. עכשיו, מה זה אומר אני אוהב את עצמי? שהוא הולך לזקוף לזכותו את התוצאה הטובה. זאת אומרת, הוא אומר, עשיתי פעולה, זה בזכותי. עכשיו, ואחר כך הוא אומר, אבל הדבר האחר הוא לא בזכותי, הוא באשמתי נגיד. היא לא רוצה אותי באשמתי, אז אני אפילו שונא את עצמי. עכשיו, איך נדע אם באמת הפעולה שהוא ניגן, את היצירה, האם באמת זה בזכותו או לא, איך נדע? אז נבין מה זה אומר בכלל לנגן יצירה. מה זה אומר אני? אני רואה אם יש קשר ביניהם. זאת אומרת, החתול שתה את החלב. תסביר לי מה זה חתול, מה זה חלב. מה אני רואה אם זה קשור אחד לשני? אז כאילו, אני הצלחתי לנגן את היצירה הזאת, ואתה אומר נלביש את הדוגמה הקודמת על זה? למה זה הדוגמה הקודמת? הדוגמה של לאהוב את עצמי, מה זה אומר לאהוב את עצמי? לא, אני מסביר את זה לדבר. הוא עכשיו נותן לי דוגמה למקרה שהוא אוהב את עצמו. הוא אומר, אני אוהב את עצמי, כן, אני ניגנתי איזו יצירה, נכון? שזה בעצם, הוא תכף יגיד, אני ניגנתי יצירה, אבל אני חושב שזה בזכותי. עכשיו כאן אין לנו בעיה, רק הבעיה תכף תיווצר כשהוא יגיד, והיא לא רצתה אותי באשמתי או בגללי, נכון? תכף אנחנו נגיע לבעיה, נכון? אז אנחנו יודעים שהבעיה של הבחורה לא רוצה אותי בגללי, היא, מה שקדם לה זה אני הצלחתי בזכותי. עכשיו, מה זה אומר הצלחתי בזכותי? זה אומר שקרה משהו שאני הייתי הסיבה שלו, זה הפירוש. הפירוש של בזכותי זה אני רציתי משהו, והשגתי אותו, והסיבה שהשגתי אותו זה בגללי, ולכן אני גם אוהב את עצמי, עד שבזכותי מילאתי את רצוני של עצמי. אז לפני הסיפור הזה, קודם כל, מה זה אומר? אני מילאתי את רצוני של עצמי. יש, היה לי רצון, יש רצון להתמלא, ויש זה בזכותי. זה עוד סיפור, יש, היה לי רצון, יש רצוני התמלא, ויש רצוני התמלא בזכותי. אחר כך יש עוד סיפור של אני גם אוהב את עצמי בגלל זה,
רק יש עוד סיפור שבמקרה אחר אתה גם לא אוהב את עצמך בגלל זה, בסדר? אבל הבסיס, אני מנסה להבין את הבזכותי הזה. אחרי הבזכותי הגיע באשמתי, בסדר? אז איך נדע מה זה בזכותי? אז בזכותי פירושו בסיבתי. אנחנו מסכימים? בזכותי פירושו, אני הסיבה שזה קרה. כן. נכון? אז מה זה אומר בזכותי? שאני הסיבה. אז איך נדע האם X הוא הסיבה של Y? בוא נביא קודם כל מה קרה בכלל. מה זה X? מה זה Y? אחר כך נראה מה הקשר ביניהם. הגענים? אפשר לנסות. אנחנו מנסים עכשיו? טוב. אז בוא תסביר לי, אתה ישבת בבית. בוא, תראה, תנסה להבין את העובדות. עובדה שזה היה בבית. אתה, מה זה אני? אני זה הגוף הזה נגיד? כן. הגוף הזה היה בבית, הלאה, תמשיך. תתאר עובדות. ומה קרה? ורציתי... לנגן שיר מסוים. מה הכוונה? רציתי לנגן שיר מסוים? היה שיר שהכרתי. זאת אומרת שפה בתודעה הייתה מנגינה מסוימת, אוקיי? רציתי. נגיד שמעת ברדיו שיר? כן. אוקיי, ואז שמעתי באוזניים האלה, שמעתי איזה מנגינה. ואז אני רציתי לנגן אותו. ואז אני רציתי, התעורר בתוכי רצון של לנגן אותו. מה הכוונה לנגן אותו? תסביר, מה זאת אומרת לנגן אותו? ללחוץ על הצלילים הנכונים. זאת אומרת, רציתי שאני, שזה אומר הגוף הזה, יושב ליד הפסנתר, נכון? ושהגוף הזה יתקתק בכלילים. ושהמנגינה, ושבאוזניים שלי, כשנשמע את המנגינה שיוצאת, היא תהיה זהה למנגינה שיש לי בראש. כן. עד כאן זה נכון? אתה יכול להסביר את זה? זה לא חשוב, אחר כך תסביר את זה. רציתי שאני, הגוף הזה... לא, זה חשוב. זה אני, זה אחר... אנחנו נכנסים, זה אני, זה בזכותי, זה בגלי, צריך להבין במי מדובר. צריך להבין, אני... נגיד, הגוף הזה, עדיין... לא, מה שבא לך, אתה רוצה להגיד אני, תגיד אני, רק שנבין מה, מי פה אחראי. תכף אנחנו מאשימים מישהו, צריך לדעת מי אחראי לאירועים. לא, אבל זה אני, אני... כאילו מה? אני לא יודע, אדוני, אני לא יודע כלום, אני בודק. כשאתה אומר, אני אוהב את עצמי, אתה מתכוון להגיד, היד שלי אוהבת את האף שלי? סתם, אני מנסה להבין. כשאתה אומר, אני אוהב את עצמי, מי זה אני? אני זה הגוף? הגוף כאילו אוהב את עצמו? מי זה אני אוהב את עצמי? הגוף צריך אני. הגוף, ובאמת הגוף אוהב? הגוף הזה אוהב? את מי הוא אוהב? את עצמו? כאילו הרגל אוהבת את עצמה? זאת אומרת, אני אוהב את עצמי, אם אני זה הגוף, אז אני אוהב את עצמי, פירושו, הרגל שלי אוהבת את עצמה. או הגוף אוהב את הגוף, כאילו זה הכוונה אני אוהב את עצמי? אפשר להסביר את זה. תסביר מה שאתה רוצה, רק שיהיה הסבר, טוב, הסבר כלשהו. אז מה התחלה, ישבת בבית, ו? ורציתי לנגן שיר מסוים, עד פה שאלות. תלוי, אם נזרום מכאן ואילך אין שאלות, אם לא אנחנו נחזור אחורה, עד שנבין גם מה זה אני. אדם אין שאלות, הלאה. רציתי לנגן שיר מסוים. ו... ואז התחלתי לנסות לנגן אותו. רק תשימו לב, הוא לא מתאר עובדות. התחלתי זה פירוש. המצלמה, אם עכשיו המצלמה הייתה מצלמת אותך, הייתה אומרת ואז הוא התחיל, ואז ראינו את הגוף הזה קם, יושב שם ועושה פעולה מסוימת. אני יכול לתאר בו. לא, אני רק מסביר שתבין, התחלתי זה כבר פירוש. אני לא יודע מה זה התחלתי. ואז ישבתי ליד הפסנתר. עכשיו, תראה, אנחנו יותר קרובים לאמת. התחלתי ללחוץ על כל מיני צלילים. ולחצתי. מה זה התחלתי ללחוץ? לחצתי. לחצתי על כל מיני צלילים עד ככה במשך שעות רבות. עד שזה היו הצלילים הנכונים. אתה לא יכול להגיד באמת לתאר את העובדות כמו שהם קרו, עד שזהו הצלילים הנכונים. עד שאני חשבתי שהצלילים שאני חושב שאני שומע מה שהאצבעות שלי מנגנות מהפסנתר, זה הצלילים שאני חושב שרציתי קודם לשמוע את הצליל הזה. נכון? כן. זה נכון? כן. אתה יכול להסביר את זה? לא. אתה לא רוצה, אל תסביר הלאה. אתה בסוף צריך להבין את זה, נו, הלאה, כן, נו, ו? ואז כשכל הצלילים... חשבתי שהם נכונים ביחס למה שרציתי לנגן. כן. חשבתי... עד כאן זו עובדה. כן. אז חשבתי שהצלחתי. אוקיי. מה אני יודע, חשבתי שהצלחתי, מה זה אומר הצלחתי? ואז ניגנתי את מה שרציתי לנגן. הלאה.
ואז אהבת את עצמך. ואז חוויתי ש... ואז רצוני התמלא. עובדתית, רצית לנגן, ניגנת, זו עובדה. ורצוני התמלא. עד כאן זה גם עובדה. הלאה. ואז כן, חוויתי שזה בזכותי. או, מה זה אומר בזכותי? מה הכוונה בזכותי? בוא נבין את הבזכותי הזה. מה, מה, מה היה פה בדיוק בסיפור? מה זה בזכותי? לא יודע, מה זה אומר? אני הבנתי שאתה ישבת ותקתקת זה על הקלידים, וכששמעת באוזניים זה יצא זהה למה שהיה לך בזיכרון מהרדיו. זה אני הבנתי. כן. אני לא יודע מה זה אומר בזכותי. מה הכוונה בזכותי? אני לא יודע, אמרת אהבתי את עצמי על זה? מה זה אומר בזכותי? אני לא יודע, אני שואל אותך. אתה אמרת, זה היה בזכותי, נכון? זה אומר שאני הסיבה שזה קרה. מי אומר את זה? אני, זה אומר שמי אמר, מה אמר, לא הבנתי. בזכותי. כן. מי אמר את זה קודם כל? אני חשבתי ש... שזה ש... שניגנתי את מה שרציתי לנגן. זה שהגוף הזה ישב וניגן את הניגון. זה בסיבה, הסיבה של זה, זה אני? מה זאת אומרת? כאילו, מה זה, לא, לא הבנתי, כאילו, מה זאת אומרת הסיבה של זה בגללי? מה הכוונה? זה שעשית את זה אני מבין. מה זאת אומרת הסיבה של זה בגללי? עשית עובדה, הנה עובדתית, הלכת, קמת, עשית, זה עובדה. מה זאת אומרת בזכותי? מה הכוונה בזכותי? שאני הסיבה שזה, שזה, מה לא ברור? מה הכוונה? שמה? מה פה? אתה הסיבה שמה? זה שהקלידים עבדו, זה בגללך? לא. זה שהצבעות זזו? זה שהן יכולות לזוז, זה בגללך? לא. אתה אמרת להם, תזוזו באמת? כי אמרת, האצבע זוזי, היא זזה. תגיד לאצבע לזוז, תראה, לא תזוז. אני לא, אתה עושה ניסוי, תגיד לאצבע זוזי, היא לא תזוז. למה לא? תגידו, תשים את האצבע, תגיד לזוזי, היא לא תזוז. אני חושב שזה כן. אני חושב שאני אומר לה, זוזי לי זזה. באמת? כן. מעניין. על זה מבוסס. אני לא יודע. אני חושב... איך היא זזה? מה אמרת לה ואיך היא הקשיבה לך? מה בדיוק עשית? אמרתי לה, זוזי לי זזה. באמת? כן. כל מה שאתה אומר לה, איפה שלך היא עושה? אני לא יודע. אוקיי, איך אתה אומר לה את זה? איך היא עושה את זה? כאילו, מה קורה שם בדיוק? אני חושב את זה וזה קורה. אה, אתה כאילו חושב, מה אתה חושב? זוזי. והיא עושה את זה. אבל זה לא מספיק, יש גם... ואת אומר, זה בגללי. כאילו, אני אמרתי לה. נכון. איך פנית אליה? כאילו, איך הייתה הפנייה? פקדתי עליה. מה, איך? כאילו, הסתכלת עליה? חשבת עליה? מה קרה? כן. ו? זזה. אוקיי, וזה אומר שזה בגללך. כן. אוקיי. סבבה, אתה אומר שאם אתה חושב שאתה רוצה שהאצבע תזוז, נגיד, אתה אומר, איך בא לי שהאצבע הזאת תהיה פה? ופתאום האצבע פה, אז אתה עשית את זה. נכון. מה נאמר? עד כאן הבנתי, ו... אז אתה אומר, זה שאני הגנתי זה בזכותי, מה הכוונה? מה, איפה בזכותך? מה זה אומר בזכותי? רגע, הסברנו את זה. לא, אני... מה זה אומר בזכותי? לא, מה זה אומר בזכותי? שאני רציתי שזה יקרה, וזה קרה. כי רצוני. אתה אומר, אני רציתי שהאצבעות יזוזו בצורה הזאת, והם זזו בצורה הזאת. נכון. אוקיי, אז אתה אומר ככה, זה שהאצבעות, אני רציתי לנגן יצירה מסוימת. וניגנתי את היצירה הזאת. וזה שהאצבעות זזו בצורה הזאת, זה בגללי. ומאחר שרציתי את זה, זה גם בזכותי. נכון? אוקיי, עד כאן הבנו. זאת אומרת, אתה אמרת, אתה רצית שהאצבע תזוז, והיא זזה, ואז יצא מוזציל מסוים, ואהבת את זה, אתה אומר, זה בזכותי. עכשיו, איפה פה נכנס אני אוהב את עצמי? כאילו, מי אוהב את מי פה, על מה הוא אוהב, מה, כאילו, מה... אז... האוהב... זה... אתה אמרת לאצבע זוזי, זה אמרת לה, תלחצי לחצה, מה, כאילו, מה, את מי, מי אוהב פה את מי ועל מה, לא הבנתי. פה, פה, זה לא, אין עניין של אהבה, זה, לא. זה ב, במילוי רצון, כי כל התהליך מילא את רצוני. כל התהליך מילא את רצוני. היה לי רצון. רגע, רגע, לא הבאת את כל הדוגמה הזאת כדי לתאר תהליך שבו אתה אוהב את עצמך? כן. אוקיי, אז עד עכשיו זה התיאור של תהליך כללי, כאילו. אוקיי, איפה נכנס אני אוהב את עצמי? רגע, אבל תיארתי שהיה לי רצון לעשות את התהליך הזה.
תארת שישב, היה לך רצון לעשות את התהליך הזה, אוקיי? ואכן, עשיתי את התהליך הזה. אוקיי, אכן, התהליך הזה נעשה על ידי. עשיתי, אני לא יודע, נגיד, עשיתי... שווה, רצוני התמלה. סבבה, ואז רצוני התמלה. ואז חשבתי, רצוני התמלה. ונסיתי לנעשה על ידי. אני עשיתי, או נעשה? ושאני הרבצתי לו, יש עד שאני הרביץ עליו, לא בדיוק לא דבר. כאילו יש מתוך בחירה שלי, יש זה נעשה על ידי, אבל לא אני עשיתי את זה. נגיד, האם אתה דחפת אותו, כן, אבל לא אני רציתי לדחוף אותו, נגיד מישהו דוחף אותך עליו. האם אתה הפלת אותו, כן, אבל זה לא אני הפלתי אותו. אתה לא יודע, תמצא את הנפעל של זה, זה משהו כזה. כן, הלאה. בקיצור, אז הייתה לי חוויה שרצוני התמלה. זה הבנתי, אתה רצית שזה יישב ויעשה ואתה צליל מסוים וזה קרה, זה עובדה. עד כאן זה עובדה. ואז חשבתי... ואז הייתה עוד מחשבה מעניינת, פה הופיע פתאום מחשבה, שמה? שהרצון הזה שהתמלה, זה בזכותי. כן, מה זה אומר בזכותי? שזה שיצא הצליל הזה, זה בגלל שאני אמרתי לאצבעות האלה לזוז בצורה הזאת. נכון. אוקיי, נו ו? אז מה קרה? אז באותו אופן, כמו שאני חווה שאני... אתה איפה פה נכנס, אוהב את עצמי אבל. שאני חווה... מי זה אני אוהב את עצמי? שהאני שביצע את המילה, שביצע את המשימה, שמילה את רצוני, היא מילה את רצוני. כלומר, האובייקט שאני קורא לו האני, שביצע את המשימה. היה אחד שרצה לנגן את היצירה, נכון? אותו אחד שרצה לנגן את היצירה, אמר לאצבעות תנגנו את היצירה. אני לא בטוח זה אותו אחד, אוקיי. מה? לא, זה חשוב. זה חשוב מאוד. מי אמר, מי רצה לנגן את היצירה? מי היה אחרי לניגון היצירה? מה שבא לך, אה? זאת אומרת שהרצון שרצה לנגן את היצירה, אותו רצון אמר לאצבע זוסי, כאילו זה בא מאותו אובייקט, יש אובייקט שם, עכשיו לא, אני רוצה לנגן את היצירה. אותה אישות אמרה, אצבע זוסי, תנגני את היצירה. כאילו האצבע דרך אגב זה לא אתה לצורך העניין, זאת אומרת אם יש אני ואמרתי לאצבע שלי אז האצבע שלי זה לא אני, נכון? יש כאילו אותי, שהיה לי רצון שתהיה יצירה מסוימת ואותה ישות שרצתה לנגן את היצירה, אותה ישות אמרה לאצבע זוזי תנגני את היצירה, עד כאן זה נכון? כן. אוקיי, ועד כאן הבנתי, אז, ואז מי זה זה שאוהב? זה שרצה את הרצון ושאמר כאילו הוא רצה את הרצון לנגן את היצירה, והוא אמר לאצבע תזוזי, ואז הוא, כאילו אותו אחד שאמר את הרצון ורצה את האמר לאצבע תזוזי, מה איתו? אני לא בטוח שזה אותו אחד הזה. אז בוא נבין את זה. נראה לי יש פה הרבה אנשים. אז זה מעניין מאוד. כי יש את הפקודה, את ההוא הכללי שאומר אני רוצה, שהתהליך הזה יקרה. יש מישהו שרצה שהיצירה תנוגן, זה נכון? שזה אחד. שזה ישות X. ישות אחת. ישות X אחד. ואז היא נותנת פקודה למבצע, שזה ישות אחרת. מי זה פקודה למבצע? מי ביצע? זה... לא זה שנרצה? זה מישהו אחר ביצע? אה? כן. לא הבנתי את זה. אז זה לא קשור אליך? לא הבנתי. אז יש פה שלושה אנשים, יש תאו שרצה, תאו שביצע, ותאו שאוהב, תאו שרצה, תאו שביצע. לא. או אתה יש רביעי בכלל, שחבר אותם. זה שואב בסוף, זה אותו אחד שרצה בהתחלה. אין בעיה. אז יש אחד שאוהב. ושרצה לנגן יצירה. אין בעיה. והוא גם אוהב. הוא גם זה שאוהב. את מי הוא אוהב? את זה שביצע. מי ביצע? הוא ביצע. אז הוא ביצע. לא יודע, אני מנסה להבין. זה לא משנה. אז מה זאת אומרת אוהב אותו? מה הכוונה? חושב שה... הוא החליט לאצבעת הזוזי, הוא כאילו הוציא את הרצון. הוא אמר לאצבע, תעשי את הזוזי, אז היא זזה. כאילו, מה זה אומר, אוהב את ה... אז הוא היה מרוצה מהאצבע. מרוצה מהאצבע? אבל הוא, אמרנו בזכותו, מה קשור לאצבע? זה הוא נתן את הפקודה לאצבע, הוא צריך להיות מרוצה מהמבצע, המבצע זה הוא. לא? זה כמו, אני רוצה להרים את היד, תראה, עכשיו אני רוצה להרים את היד, אמרתי ליד תתרוממית, הוא אמר, אני מרוצה מעצמי. נכון. מה זה אומר בכלל? כאילו, מה זה אומר, אני אוהב את עצמי? וזה נקרא אוהב את עצמי? הוא מרוצה מעצמי. אה, זה אוהב את עצמי? זה אוהב את עצמי. מה זה לא אוהב את עצמי? שאני רוצה משהו, ואני לא אומר ליד תעשי את זה? לא, אתה אומר. אני אומר ליד, אוקיי, מה דוגמה? אתה אומר, אתה זוזי. אני לא זזה. לא, איך יכול להיות כזה דבר? זה לא הבנתי, אמרנו, אין אפשרות כזאת. לא,
למה אין אפשרות כזאת? יש אפשרות כזאת. תסביר, תן דוגמה. איך החלום הזה? בוא נדבר על זה, להזיז את היד. בוא נתקדם. מה? יכול להיות שאתה תגיד לאן תזוז אם היא לא תזוז? יכול להיות. אוקיי, אז מי אמר לך שעוזזת אותה קודם? אה? אתה בטוח שאתה עוזזת אותה בהתחלה? אתה אמרת שאני אומר לאצבע לזוז היא זזה. אני אמרתי לך שזה לא בטוח. אמרתי לך איך אתה זזת? אמרת לא, לא, אני אומר לה לזוז היא תמיד זזה. עכשיו אתה אומר לי שיכול מצב שהיא לא זזה. לא יכול להיות מצב שהיא לא תזוז. אה? יכול להיות מצב שהיא לא תזוז. איך יכול להיות? בוא תתן לי מקרה. אם הפסנתר הבנו, תן לי מקרה אחר. איזה מקרה? מה שבא לך, רק אני לא הבנתי איך יכול להיות מצב שאתה תגיד לאצבע תזוזי, והיא לא תזוזי. אתה רואה, אני אומר לה, תזוזי, זה אבא, תזוזי, זה אבא. כי אתה יכול לאבד את התפקוד, את השליטה באצבע. אוקיי, אז בוא ניתן דוגמה, נגיד בן אדם שאין לו יד. כן. אוקיי, והוא רוצה לנגן בפסנתר, אז תיתן תמציא דוגמה, נגיד. הוא רוצה להזיז את היד ואין לו יד, מה? תמציא דוגמה, תיתן אתה דוגמה, תגיד אני רוצה לעוף באוויר ואין לי כנפיים, לא אכפת לי, רק תיתן, אתה פה, תיתן דוגמה, תגיד שלום, אני רוצה לעוף באוויר, אין לי כנפיים, אתה יודע, מה אכפת לי, רק תיתן דוגמה עליך. למה צריך עוד דוגמה? כי אני רוצה לדבר על משהו שאפשר, זה לא בכללי, מישהו נכה, תגיד, אני רוצה, הנה, זה אני לא אוהב את עצמי, על הגוף שלי. אתה רוצה משהו שאני אגיד שלילי עכשיו? אמרנו מה זה אוהב את עצמי, זאת אומרת, רציתי לעשות משהו, נתתי את ההוראה לגוף לעשות את זה, הגוף עשה את זה, אני חושב שהגוף עשה את זה בגלל שאני אמרתי לו, ואני אוהב את זה. נכון. אני גם אוהב את עצמי. יש בדיוק את הדוגמה ההפוכה. אז אתה תיתן את הדוגמה ההפוכה, אני לא חכם להבין את זה לבד. תן דוגמה ההפוכה. כשאני מנסה לעשות משימה כלשהי. תן דוגמה, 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 דוגמה. מנסה לנגן קטע אחר. מנסה לנגן קטע אחר. רגע, רגע, מה זה לא מנסה לנגן קטע אחר? אתה רוצה שהאצבעות ינגנו קטע מסוים. עד כאן אנחנו באותו סיפור. ומה קורה? והן לא מנגנות. מה זה אומר? האצבעות, אתה כאילו אומר להן לזוז והן לא זזות כמו שאתה רוצה? כן. מה כן? אתה אומר לאצבע תלחצי, והיא לא לוחצת כאילו? לא, זה לא, האצבע בקבוק זה לא באצבע. אז איפה אתה? בזיכרון נגיד. אה? בזיכרון. אני לא הבנתי, תסביר לי, מתנצל. נגיד, יש פה הרבה אינפורמציה של תווים, אז... קודם כל, אתה אומר לאצבע לזוז היא זזה, זה אותו דבר כמו בגיר, כמו במקרה הראשון? כן. אז זה אותו דבר. כן. אז מה, איך זה שפה בסוף הצלחת לנגן את היצירה ופה לא? מה קרה? אולי היא הייתה יותר קלה, כלומר היה... מה? מי? היצירה. היא הייתה יותר קלה, נכון, אבל למה אתה בסוף פה הצלחת ופה לא? אני אומר, זה הייתה קלה, זה לא אומר לי כלום. זה אני אומר, מצב שונה, אתה שומע הבדל בין קלה לקשה. לא, מה קרה שפה הצלחת ופה? אני לא יודע, קלה וקשה זה פירושים, אתה תגיד לי, פה לא הצלחתי כי. פה צריך יותר זיכרון, נגיד. מה זה מוצר? עכשיו הוספנו אלמנט שנקרא זיכרון? כן. אין מה, אז תגיד, יש אותי ויש את מאגר הזיכרון שלי. כן. אוקיי, אז יש אותי ויש את מאגר הזיכרון שלי. מה קרה בשני או בראשון, מה שבא לך? בראשון היה פחות תווים, אז היה פחות לזכור, אז יכולתי לעשות את זה, בשני היה יותר... רגע. יש מאגר זיכרון, שזה דאטאבייס שאתה ניגש אליו לשלוף מידע. אוקיי, ואז, אתה אומר, בשביל לנגן את היצירה הזאת צריך יותר מידע. אז בגרסה מספר אחת ניגשת לדאטאבייס, שלפת את המידע וניגנת, ובשני, מה קרה? כאילו, הצוואר בקבוק היה בזיכרון, נכון? כן. אז ניגשת לדאטאבייס, אמרת לו, תביא לי את המידע, ו? ולא היה לו מספיק לתת לי. הדאטאבייס לא הביא לך מידע, או אתה לא יכולת לתפוס את המידע, נגיד? כאילו, מה היה בדיוק? לא היה לי מספיק כוח עיבוד לאבד את כמות המידע. לא הבנתי, ניסית להיזכר ולא הצלחת, כאילו אמרת, אני רוצה להיזכר ולא הצלחת? כאילו, איפה לא הצלחתי? כן. שמה היה? נגיד שהיה כמות גדולה של תווים, אפשר לומר, ואז לא הצלחתי לזכור את כל המהלך, כל ה... מה זה אומר, שרצית לזכור ולא הצלחת? כן, רציתי לזכור. כאילו, ניסית, אמרת, מה עכשיו בא ולא זכרת? כן. משהו כזה נגיד? משהו כזה. זאת אומרת, אמרת, ניסיתי לזכור ולא זכרת. ולמה? במי מחליט אם תזכור או לא? כאילו, במה זה, מי זוכר פה? מה זה אומר?
כאילו, מי מחליט? מי אחראי פה? החומרה. מה? החומרה. אז אתה כאילו חיפשת בתוכך בזיכרון מידע, ולא הצלחת להכניס את זה לרם. כן. משהו כזה. מה? משהו כזה. אוקיי. סבבה, בגרסה הראשונה הצלחת להכניס לרם. כן. אוקיי. ופה אתה לא אוהב את עצמך. ואז לא יצאה היצירה, כי לא היה את המידע בשביל לנגן את ה... כי לא ידעת איזה פקודות לתת לאצבע. נכון. אז בואו תקשיבו לך, לא ידעת איזה פקודות לתת. נכון. אוקיי, ואתה לא אוהב... מה זה אומר אני לא אוהב את עצמי? את מי? מי פה לא... אוקיי, ואז אני לא אוהב את עצמי. איזה חלק? מי אתה לא אוהב? נגיד, אני אומר, יש לי זיכרון דפוק. רגע, אני לא אוהב את הזיכרון שלי, לא אוהב את יכולת העיבוד שלי. את מי אתה לא אוהב פה? אתה לא אוהב את היכולת שלך לזכור דברים? אתה לא אוהב את עצמך? את מי אתה לא אוהב? את מה אתה לא אוהב? כן, אתה... וגם איך זה קשור אליך? דיברנו שזה החומרה שלך, כאילו זה אתה, זה קשור אליך? כן, אני חושב שהמחשב לא מספיק טוב. אבל זה אתה? זה אתה אחראי על המחשב? אתה אחראי על יכולת הזיכרון שלך? אה? אני לא אחראי על זה, אבל זה מי שאני. אני לא סיבת עצמי, אבל זה אני עצמי, פשוט. אתה עצמך זה הבנתי, אבל כשאתה אומר אני לא אוהב את עצמי, את מי אתה פה לא אוהב? את האני שלך? מה הוא השם שהוא הזיכרון לא עובד? מה זה האני? אני לא יודע. הזיכרון זה חלק מהאני. אני לא יודע, אני מושג. אני זה הזיכרון. אז אני שואל אותך, לא הבנתי פה את הסיפור. את מי אתה לא אוהב פה? אוקיי, אותי הכוונה את הישות שרצתה לנגן את היצירה, את הישות, רגע, יש לי שאלה, יש ישות של אני? מה זה ישות? יש משהו שקיים? יש. המשהו הזה, אני, זה משהו שקיים? אני זה כן. האני הזה, הישות הזאת, היא זו שרצתה לנגן את היצירה? כן. אוקיי, הישות הזאת רצתה לנגן את היצירה, הישות הזאת היא זו שאחרי לתת את הפקודות לאצבעות, נכון? כן. הישות הזאת היא זו שהלכה למאגר הזיכרון, והיא איכשהו ניסתה להכניס לתוכה משהו... היא גם הזיכרון עצמו. מה? היא גם הזיכרון עצמו. מה זאת אומרת? הזיכרון? לא, לא יודע, מה אין לי מושג. הזיכרון שלך ואתה זה אותו אחד? כאילו אם נמחק לך משהו מהזיכרון, אתה נעלם? או שיש את הזיכרון שלך? אתה משתנה. אתה משתנה, לא נעלם. אז אתה זה מאגר של זיכרונות? אני לא יודע, אני אנסה להבין. כל הדברים שנמצאים בי בתוך, בגבולות הגוף שלי, זה אני. לא בהכרח, האצבע שלך היא אתה. חלק ממני, בלי האצבע שלי אני שונה. אבל זה אתה. זו שאלה שאני לא מבין, מה זה אתה? אתה יכול להגיד, שאתה בתוך רכב, הרכב הוא אתה. שאני בתוך רכב? אתה נוסע ברכב. לא. אתה הרכב? אתה האצבע? אני לא יודע, אני מנסה להבין. תקשיב, זה כמו שאומרים על אוטו, שאם אתה לוקח את כל המרכיבים שלו, אז אין אוטו. כאילו, האוטו זה המרכיבים שלו. תראה, אני מבין שאתה רוצה לאהוב את עצמך. שזאת אומרת, רוצה להיות מרוצה עם עצמך, ולא רוצה לא להיות מרוצה עם עצמך, נכון? כן. טוב, שלום, אני רוצה לאהוב את עצמי, זאת אומרת, אני רוצה להיות מרוצה עם עצמי, ולא רוצה לא להיות מרוצה עם עצמי, אתה זה נכון? כן. השאלה היא, אם כל המודל הזה של אני מרוצה מעצמי, ואני לא מרוצה מעצמי, הוא בכלל נכון. כאילו, מה הוא אומר בכלל? זאת אומרת, אני רוצה להיות מרוצה מעצמי. אוקיי, אבל מה זה אומר להיות מרוצה מעצמי? מה עשיתי פה בעצם? כאילו, מה אני קשור לזה? אתה אחראי על הזיכרון, אתה אחראי לתת, להגיד לזיכרון, תלך, תעבוד, מה ההיבט של לקחת אחריות, כאילו? אני לא יודע. אתה אומר, אני אוהב את עצמי, אני לא אוהב את עצמי, ננסה להבין מה זה אומר. על מה אתה אוהב? מה זה אומר אני אוהב את עצמי בכלל? כן, זה אומר שאני רואה בעצמי אחראי. ועוד אני רוצה לאהוב את עצמי, שנייה, זה שאתה אוהב את עצמך, סליחה, זה שרצית לנגן את הניגון הזה, זה קרה מעצמו, אתה רצית את הרצון הזה, אתה הלכת ליצור אותו, או שהוא הופיע הרצון הזה? הופיע. הופיע, נכון, יפה, עכשיו, אני אוהב את עצמי, זה הופיע? אני רוצה לאהוב את עצמי, זה הופיע, או שזה שלך, כאילו? לא מבין את השאלה. הופיע לך רצון לנגן? הופיע לך, אז איכשהו האני שלך גם הלך לזיכרון, הביא מידע וניגן וזה הצליח, נכון? אז אהבת את עצמך. אבל זה שאהבת את עצמך זה כאילו משהו בתוכך שאמרת, טוב, עכשיו בוא נראה אם אני אוהב את עצמי או לא, ושגם זה עצמו פתאום הופיע, ואז אהבתי את עצמי, כאילו כמו שרציתי, ככה אהבתי את עצמי. אני לא יודע,
תמיד אני אומר, זה הכל קרה כאילו באופן ספונטני כזה? או שזה היה הכל אקראי או שהיה שם תהליך סביבתי? אני מנסה להבין איך אתה קשור לנושא. אני מאמין את השאלה, אני זה שרוצה לאהוב. אני רציתי לנגן. אני רציתי לנגן, שזה אומר יש אותי, בא לי רצון לנגן. נכון. אוקיי, עד כאן הבנתי. ואז יש לי גם אצבע. ואז אמרתי לאצבע לזוז. אמרתי, ניסיתי להיזכר, אני לא יודע מה זה אומר בדיוק, ניסיתי להיזכר, נזכרתי, חשבתי על זה שאני רוצה שהאצבע תרד למטה וירדה למטה. אוקיי, ואז אהבתי את עצמי. מה זאת אומרת אהבתי את עצמי? אני לא יודע למה התשובות שלי לא... אני לא הבנתי את הנושא. אבל אתה תיארת את זה נכון, אבל היה... אבל אני לא מבין מה זה אומר בכלל. היה לי רצון. באמצע היה... היה לי רצון, יש אותי, יש את הרצון שלי. הנה, זה אני, נעים מאוד, איקס. ניקח נייר, נעשה נעים מאוד, העיגול הזה, זה אני. הלאה, יש את הרצון שלי, הלאה. שזה אומר, יש לי תחושה מסוימת. מה זה רצון? יש לי תחושה מסוימת, נכון? כן. אוקיי. מה ההבדל בין המקרה הראשון לשני? זה מה שאני מנסה להבין. איזה מקרה ראשון שני? שבו פה מילאת את רצונך, פה לא מילאת. פה אני אוהב את עצמו, הצלחתי לנגן את היצירה, פה לא. מה קרה בין שני המקרים? אני הבנתי את העובדות. עובדה שהרצון שלך טעם את המציאות, זה נכון, זה אמת. אני מסכים. אבל איך זה קשור אליך, בגללי, בזכותי, איך זה קשור אליך, לא הבנתי. אתה מתאר תופעה. אתה אומר בשעה 2, היה לי רצון. שבשתיים וחמישה מהאצבעות האלה יצא צליל מסוים, קרה. שתיים וחמישה רציתי שמהאצבעות האלה יצא צליל אחר, לא קרה. זה הבנתי, את התיאור של האירוע הבנתי. הופיע בתוכי רצון שאני רוצה שזה יהיה מנגינה מסוימת וזה קרה, זה לא קרה, זה הבנתי. אבל לא הבנתי את החלק של הבזכותי והלא בזכותי והבגללי, ולא, זה לא הבנתי כל כך את הסיפור. מה בזכותי, מה פה בגללי, מה, לא הבנתי את הסיפור. מה אתה קשור, או מה אתה לא קשור לסיפור? ומה אתה נאשם? בוא נלך לחלק של הנאשם. אני נאשם ש... כאילו בחלק של הבגללי לא הצלחתי. מה אתה... יש לי שאלה, אתה גם שונא את עצמך? אתה גם שונא את עצמך לפעמים, או רק אוהב את עצמך? שונא. לפעמים, בשונא אתה גם מאשים, אתה אומר בגללי לא קרה? כן. מי נאשם פה ובמה? קודם כל, התוצאה היא לא כפי רצוני בנאשם. לא, נכון. בנאשם לא קרתה תוצאה כרצונך, ואוהב קרתה תוצאה כרצונך. זה אמת. ומה שאני חושב בשלב הזה, זה ש... בשלב הזה ש... המשפטיות שהובילה לכישלון של התוצאה... אז בוא נבדוק, אם באמת, אני לא יודע מה זה... מה זה כישלון של התוצאה? אתה רצית לנגן יצירה מסוימת, עובדתית היא לא נוגנה. נכון. הלאה. נו, מה זה קשור? לא הבנתי. מי אשם בזה עכשיו? פקטורים שקשורים אליי. זה מילה כללית, מי? איפה? זה שרצה השם, זה האצבעות השמות, המנגנון, מי השם? נגיד את הזיכרון שלי השם. נניח. הזיכרון שלי. כן. הזיכרון שלי. מה זאת אומרת הוא השם? איך הוא יכול להיות השם? מה זאת אומרת? בוא נציג, נניח הייתי חולה ולא יכולתי. עדיין אני שנאת עצמי לזה שהייתי חולה. וואו, זה הקצנה, חבל על הזמן. נניח. אני לא הבנתי, אז מה שאתה מקצין זה לא עוזר לי להבין. היית חולה נווה, מה קרה? ואז לא יכולתי לתפקד, נגיד. לא, מה קרה? מה ניסית? באת לשבת ולא יכולת לשבת, נפלת על הרצפה כאילו נגיד? באת לנגן ולא יכולת לקום מהמיטה. זה הכל עובד, כן. לא, תיתן דוגמה אבל. הייתי חולה ו... אני הייתי חולה, לא יכולתי לקום מהמיטה. מה זה אומר לא יכולתי? זה אומר, חשבתי על זה שאני רוצה שהגוף יקום, והנה הוא לא קם. נכון. זה קטע, צירוף מקרים, חשבתי שהוא תמיד מקשיב לך, מתברר לא יקשיב לך פעם. אוקיי, ומי נאשם בזה שהוא לא הקשיב לך? מה זה הגוף? אני לא יודע, רצית לקום, לא הצליח, לא קם, נכון? נכון. אוקיי, ומה קרה, ומי אשם בזה? ואתה מאשים את עצמך בזה שלא הצלחת לקום? לא, אתה שונא את עצמך? מה? כן. מה כן? לא הבנתי מה אמרת. מי כן, מה כן? אני לא מבין את ההפרדה הזאת שאתה עושה בין הגוף שלי. זה כאילו, על זה זה נופל. אין בעיה. מי זה אני? לא יודע, אני לא יודע מי זה אני אוהב את עצמי, מי אוהב את עצמו, על מה מדובר פה? אני זה הגוף שלי. אני והגוף שלי זה אותו דבר? כן. אז אין יותר הגוף שלי, אז למה אומרים הגוף שלי? תגיד, אני ואני ואני. אין בעיה. אז זה נקרא אני? זה אני. זה אני? כן.
אוקיי, נו, אז אני... הגוף שלי, הזיכרון שלי יכול... לא, רגע, אז אני לא הבנתי, רגע, אני מזיז את עצמי, לא הבנתי, אז איך זה עובד? כאילו, אתה זז או אתה אומר לגוף לזוז? יש איזו פקודה שאומרת לגוף לזוז? יש פקודות, כן. אז מי נותן את הפקודה? אני. אז זאת אומרת שמישהו נותן את הפקודה ליד, אז היד היא לא אתה. זה לא יכול להיות, אם היד היא אתה, מה זאת אומרת? אתה זז? או אתה אומר ליד לזוז, ליד שלך לזוז. שניהם טובים. אין בעיה, נו, סער, הלאה, בסדר, במה שאתה רוצה. במה אתה, למה אתה שונא את עצמך, על מה קרה? מה עשית שהוא בעייתי? תסביר לי. לא עשיתי משהו בעייתי, אלא... אז למה שנאת את עצמך שלא הצלחת לנגן את היצירה? האני שלי לא מספיק טוב כדי לנגן את היצירה. האני שלי לא מספיק... מה, הגוף כאילו לא מספיק טוב? כן, הגוף לא מספיק טוב. אוקיי, לגוף אתה לא יכול גם לעוף באוויר כמו פרפר, נכון? נכון. נו, אז? זה בעיה. זאת אומרת, יש לי בתוכי רצון שאני רוצה, נגיד, לנגן יצירה, אבל הגוף אין לו את היכולת לזה. כן. אוקיי, ואתה שונא את הגוף בגלל זה. כן. למה? מה הגוף אשם בזה? למה זה בגללו? לא הבנתי כאילו. אתה אומר, בגללך, בגלל שאתה לא יכול, לכן אתה לא יכול. כאילו, איפה פה בגללך? איפה פה בגללי? איפה פה, איך אתה נותן... הוא לא מספיק טוב כדי לבצע את המשימה. זה שהוא לא מספיק טוב זה נכון, אבל מה הוא אשם בזה? לא הבנתי. אני מביא לך רכב, בלי מנוע, אומר לך תיסע. ואז אני מאשים אותך אחר כך שאתה לא נוסע. לא, אבל לא נוסע, אין לך מנוע. אתה לא מאשים אותי. לא, לא, אני מאשים אותך, מה תגיד לי? מה אתה רוצה ממני? זה הרכב. אז מה זאת לא מתאימה למה שדיברנו, זה לא נכון. אני יכול להאשים את הרכב? מה יש לי מהרכב? הרכב לא אשם בכלום. מי אשם? מי שאחראי למנוע אשם, לא אתה. לא, הרכב לא מספיק טוב, זה נכון. זה שלא ניתן לבצע את המשימה הזאת עם הרכב הזה, זה אמת. זה אמת. אבל הרכב לא אשם. במה הרכב אשם? הוא אשם. הרכב אשם? בוא נרביץ לו. מה הוא אשם? מה אתה רוצה ברכב? זה רכב, זה פלסטיק. מה הכוונה באשם? אני לא יודע. אתה אמרת, אני שונא אותו, אני אוהב אותו. אתה לא יודע, אני לא יודע למה אתה שונא את עצמך. כן? אם הרכב זה בקשר לרצון. אם אני רוצה לנסוע והרכב עכשיו דופק אותי מלנסוע, אני שונא את הרכב. הבנתי. אז אתה אומר, אני שונא את עצמי, פירושו, כאשר אני חושב שאין לי את היכולות למלא את רצונותיי. זה מה שאתה אומר? כן. אתה תסביר את זה, אז? אני אוהב את עצמי כאשר אני חושב שיש לי רצונות למלא את... כאשר יש לי יכולות למלא את הרצונות שלי, ואני ממלא את הרצונות, אבל אם אין לי את היכולות, יכול להיות שיהיה לך יכולות ואתה לא תמלא את הרצונות? יכול. איך זה יכול להיות? שיהיה לך, תהיה לך את היכולת ואתה לא תמלא את הרצון? לא יכול. אבל אם יש לי רצון, אבל אם יש, אז ככה, אתה אומר, אם יש לי את היכולות למלא את הרצונות, אני אוהב את עצמי. ואני שונא את עצמי פירושו, אני לא אוהב את זה שאין לי יכולות למלא את כל הרצונותיי. זאת אומרת, יש אותי, יש את מה שאני חושב שאני רוצה, יש את מה שאני חושב שאני יכול, יש את מה שאני חושב שקרה, ואם אני חושב שיש לי את היכולת למלא את הרצון שלי, אני אוהב את עצמי, אם לא, אז לא, נכון? כן. אוקיי. עכשיו, אתה בן אדם, אתה ישות, יש אותך, יש את האני שלך, יש את הגוף שלך, אתה, לא אתה, הזיכרון שלך, זה לא משנה, ויש לו יכולות מסוימות. יש לך רצונות מסוימים, נכון? ואתה אומר, מי שיכול להיות אחראי, אתה מניח שהיכולות האלה משפיעות על מילוי הרצונות. זה גם הנחה. לא יודע, אולי הרצונות, אולי מילוי הרצונות לא קשור ליכולות בכלל. ואז אתה אומר, אני לא אוהב את זה שאין לי יכולות למלא את הרצונות שלי? כן. עכשיו, ומה אתה רוצה שיהיה? אתה רוצה שתמיד, כאילו, ומה אתה רוצה שיהיה? אתה רוצה לאהוב את עצמך תמיד? מה זה אומר בעצם? אתה רוצה שיהיה לך את כל היכולות למלא את כל רצונותיך תמיד? כאילו, שכל מה שתרצה אי פעם, תמיד אני שלך יוכל למלא את כל הרצונות? קודם כל כן. קודם כל כן. מה כן? או זה, או שיש... יש רק אחד בעולם כזה, אתה יודע. אתה יודע מי זה. רק אלוהים, הוא יכול למלא את כל רצונותיו, כל מה שהוא רוצה הוא יכול למלא, ודרך אגב גם אצלו אין תסביך של אני, הגוף שלי, כי זה אחד, בממד שלו אין אני, הגוף שלי עצמי, הוא ומחשבתו ותודעתו וזה, זה הכל אחד.
אז מה אתה בעצם רוצה? אז מזה התחלתי. או שאני אוכל למלא את הרצונות, או שאני לא ארצה. רגע, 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 אני לא יודע, מה לא ארצה? מה עכשיו אתה לא ארצה? מה לא תרצה? לא תרצה לאהוב את עצמך? למלא את כל רצונותיי. לאהוב את עצמי, רגע, מה חרצת עכשיו? לא הבנתי כלום. שנייה, אמרנו ש... אנחנו מסבירים מה זה אומר לאהוב את עצמי. אנחנו עוד שם. מה זה אומר לאהוב את עצמי? אנחנו עוד תקועים שם. לאהוב את עצמי זה שיש לי רצון ושיש לי יכולת למלא אותו. כאשר יש לי רצון ויש לי יכולת למלא אותו, אז אני אוהב את עצמי. זאת אומרת, זה כמו נגיד רכב, שנותנים לו פקודה לנסוע, אז אם יש לו את המנוע, נגיד אתה לוחץ על הגז, אז אם נגיד אין דלק, אז הוא לא אוהב את עצמו. משהו כזה. כי הוא אומר, הנה, אני רוצה לנסוע, אבל לא מצליח, כי אין דלק. נכון? כאילו מישהו נתן לרכב את ההוראה, תיסע. אבל הוציא את המנוע, אין דלק, אי אפשר לנסוע. אז הרכב אומר, אז כאילו כביכול כשהרכב מתייחס לעצמו, הוא תראה, זה שהפקודה ללחוץ על הגז היא שלי. אני רוצה לנסוע, זה לא הוא, זה אני רוצה לנסוע, ואני לא יכול לנסוע כי אין לי דלק. כן. אז אני אוהב את עצמי או לא אוהב את עצמי, נכון? נכון? כן. זה נכון? כן. אבל אתה חושב שזה הגיוני? שהרכב יאהב את עצמו על זה שיש לו דלק, הרצון הזה לא שלו וגם היכולת לא שלו. אז על מה הוא אוהב את עצמו ועל מה הוא לא אוהב את עצמו בכלל? הרצון ללחוץ על הגז זה שלו? לא שלו. זה שיש דלק או אין דלק זה שלו? זה לא שלו. למה זה לא שלו? הוא החליט ללחוץ על הגז. זה שהוא לא החליט זה אומר שזה לא שלו? אני לא יודע, מה זה אומר השלי? זה אני? זה מישהו שם את זה ברכב, מה אתה רוצה ממני? עם היד, אז אני קיבלתי אותה בלי שלי. אני לא יודע מה איתך, אני אומר בגדול. אם מישהו שם ברכב עכשיו, אם אתה עובר בשדה תעופה, מישהו שם לך סמים. עוצרים אותך, מה אתה אומר? מה אתה אומר? תלוי אם הסמים האלה באים איתו או לא. עצרו אותך עכשיו ברוסיה, מה אתה אומר? שימו אותי לידיו. לא, אני עונה לך. אומרים לך מה הסמים האלה עושים פה, מה אתה אומר? שזה לא שלי. מה זה לא שלך? זה אצלך? זה שלך? אבל זה לא שלי. כן, אבל אם זה יהיה כסף, אז אני אגיד כן, זה כן שלי. גם לא כדאי לך, אם עצרו אותך זה תגיד זה לא שלך בכל מקרה. כמו עם הגוף, אם יש לך מחלה, אתה אומר זה לא שלי המחלה הזאת, אבל אם יש לך יד, אתה אומר כן, היד כן שלי. אוקיי, ואתה חושב, אוקיי, אז מה אתה בעצם, אז אתה אומר עכשיו, אתה אומר, אני גם רוצה לאהוב את עצמי. לאהוב את עצמי זה גם כן עוד רצון, נכון? עוד רצון במערב הרצונות, יש הרבה רצונות. רציתי לנגן את היצירה, ורציתי גם לאהוב את עצמי, שזה עוד רצון נוסף. זה כאילו רצון ששופט את מיליון רצונות האחרים. נכון. אבל זה גם סוג של רצון, נכון? אז מה אתה בעצם, ומה אתה חושב, מה אתה רוצה, ועכשיו יש עוד רצון נוסף, על כל הבלגן הזה, נכון? איזה? יש אותי, יש את זה שאני רוצה לנגן את היצירה. יש את זה שאין לי את היכולת לנגן את היצירה, ויש את זה שאני רוצה לאהוב את עצמי, זאת אומרת, אני רוצה שכל מה שאני ארצה, שזה גם יהיה, שתהיה לי את היכולת למלא. יש עכשיו עוד איזה אחד שאומר, אני גם רוצה שלא יהיה לי את הרצון השני. שאני לא ארצה לאהוב את עצמי. כן. זה מה שאתה אומר? זה משהו פה לא כל כך הגיוני, אתה כאילו רוצה איזה משהו, אין לך את היכולת, וזה לא בגללך אין לך את היכולת. אתה אחראי לזה שאין לך את היכולת לנגן את היצירה? לא. לא, אבל אתה אומר, לא מעניין אותי. אני יש לי עכשיו, יש לי רצון לנגן, אין לי את היכולת. אני לא אוהב את עצמי, שזה עכשיו עוד איזה מנגנון שיפוטי שמולבש על זה שאומר, אם יש לי רצון ולא ממלא אותו זה לא טוב, אני לא טוב, שזה עוד איזה סיפור. ואני רוצה שכל הרצונות שמופיעים אצלי, שגם תהיה לי את היכולת למלא אותם, שזה עוד רצון אחר. עכשיו יש עוד רצון אחד אחר שאומר, לא, לא, אני לא רוצה שיהיה לי את הרצון, אני לא רוצה לרצות לאהוב את עצמי, אני לא רוצה שתמיד כשאני ארצה משהו, אני ארצה בהכרח שאני אוכל למלא לעצמי את הרצון. ועוד רצון. כן. מה כן? זה נראה לך הגיוני? כאילו אתה רוצה רצונות שסותרים את עצמם. אם הרצונות האלה שלך, אם אתה אחראי לרצונות האלה, אז תפתור את זה בשנייה. אני אמר שאני אחראי לרצונות. אז אם זה לא שלך, מה אכפת לך? כן. תתרכז, אם זה שלך, אתה רוצה רצונות סותרים, אתה ממציא רצון, קודם כל אתה רוצה לנגן את היצירה, שאתה ממציא את הרצון ראשון.
אחר כך, אתה לא אחראי, אבל לקחת אחריות עליו. אחר כך, רצית לאהוב את עצמך, שזה עוד פעם לקחת אחריות על משהו, שזה גם לא שלך. עכשיו אתה לוקח אחריות גם על ההוא שרב עם עצמו. אתה מכיר את זה שאומרים למישהו, למה אתה מרביץ לעצמך? אתה מכיר את זה? כאילו, נותנים לו מכה עם עצמו, אומרים, למה אתה מרביץ לעצמך? זה בערך מה שאתה עושה, כאילו. אני לא יודע, אני אנסה להבין את התופעה. שנייה, אני לא הבנתי. הרצונות הם כן שלי. אוקיי, תראה, הכסף בתיק הוא שלך. עד הרגע שעוצרים אותך עליו ואומרים שהוא מזויף, זה נכון? כן. יפה, הרצונות הם שלך עד הרגע שאתה מסתבך איתם. כרגע אתה בשלב שהסתבכת איתם. אתה כרגע בשלב שאתה במאסר כבר ואתה עכשיו צריך לצאת החוצה. עכשיו אתה אגיד, לא, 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 זה לא שלי, זה לא שלי. אתה צריך למצוא פה להבין בדיוק מי אחראי פה. אתה כבר בתוך...